שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים איתכם, שוב יגאל מיגאל סמטוס מביא לכם משחק מטורף. היום אנחנו משחקים Call of Duty Modern Warfare 4. המון תודה לחברת אדלי יונייטד על כך שנתנו לי את המשחק הזה כדי שאוכל לזכור אותו עבורכם חברים. וקפטן פרייס חוזר והוא חמוד מתמיד חברים. הנה רגע תכף נראה אותו פה. רגע איפה אתה? הנה קפטן פרייס. זה סוג של ריבוט, כן? כי אנחנו סוג של... טוב, אני לא רוצה לספר לכם את האמת, אבל זה סוג של ריבוט, קפטן פרייס פה עדיין בלי סופ, האהוב עליו וזה, ואנחנו פשוט נתייחס בעיקר לקמפיין, למרות שנעשה קצת מולטיפלייר, אוקיי? אז אני סיגרתי את המשחק, לא יכולתי להפסיק, אוקיי? לא יכולתי להפסיק. הגרפיקה מטורפת. אני רוצה לעשות סצנה מאוד קטנה מתוך די בתחילת המשחק על התקפה על פיקדילי סקוואר בלונדון, אוקיי? פיקדילי זה כמו ה... הנה, אני בוחר רגולר, שימו לב. פיקדילי סקוואר זה כמו הטיים סקוואר בניו יורק, משהו, מקום שופה בני אדם, פרסומות כאלה דיגיטליות בכל מקום, משהו שהוא נורא נורא מגניב. ואנחנו מדברים על התקפת טרור מסיבית על לונדון, על לונדון. עכשיו בכלל הסיפור מאחור המשחק, הקמפיין הוא נורא יפה, זאת אומרת הוא די ברור, כן? יש לכם את הרוסים שמנסים לדכא מדינה קטנה וכנראה אסלאמית או שהמצאו עבורנו שנקראת אורזיקסטן, אוקיי? ויש שם איזשהו זוג אחים, בת ובן, נקרא לזה ככה, לא, כבר מבוגרים, שהיא מובילה את המרד נגד הרוסים ונגד כל השאר שם, יש הרבה טרוריסטים, בלגן, גז שמשמיד הרבה אזרחים, ואנחנו המטרה בסופו של דבר למצוא את מקור הגז, ובשביל זה אנחנו צריכים לעבור בכל מיני מדינות. הגרפיקה מטורפת, כן, יש בעיה מסוימת, סרטונים נתקעים, אולי אצלי רק, לא יודע, אבל אצלי מחשב חזק, לא אמורה להיות בעיה כזאת, כי במשחק לא נתקע שום דבר, אבל פה הדברים נתקעים, אבל הריאליזם, תסתכלו, הם כמעט אמיתיים, עוד מעט יהיה באמת במשחקים בעוד איזה 10 שנים, כנראה שלא נוכל להבדיל בין מה גרפיקה מה לא. אוקיי, עם כל הרי-טרייסינג וזה, טוב, בואו נדלג על זה. והנה אנחנו בלונדון, יש פה סיפור כזה, אנחנו נוסעים, אנחנו חושדים בהתקפה שצריכה להיות, אנחנו צוות שכרגע לא לבושים בתור חיילים או משהו, אנחנו טאסק פורס כזה, זה הבחור שכשאנחנו מסכים אותו חלק מהזמן, ופה כל הבלגן הזה מתחיל, מתחילה התקפה על לונדון, ואנחנו בעצם צריכים למנוע אותה כמה שאפשר, ומפה זה ייקח אותנו לסיבוב סביב העולם פחות או יותר, לעצור את הכל. אני רוצה לדלג ישר לאקשן, חברים, סורי, ותוכלו לראות איך הדבר הזה מתנהל. הנה יצאנו מהאוטו כי אנחנו חושדים פה באיזה מכונית שם, אנחנו מתקדמים אליה. תראה את הרצפה, תראה, הנה, זה המכונית. שימו לב, יש עליו איזה חגורת נוף אצלו, זה כדורים, אבל אני רואה שיש בלגן, והמכונית מתפוצצת, העדף מפיל אותנו, והבלגן מתחיל. אופה, הרגו את החבר שלי, אבל אני תמות אתה. טוב שלא פגעתי בך, מי עוד? אוקיי, תראו כמה אנשים נפגעו. המשחק הזה באמת משחק גרפי עם הרבה פציעות, פגיעות ומה לא, ואנחנו מתקדמים. יש פה בלגן, מי יורה, לא רואים כלום. הופה, פשוט מחסלים כל דבר שזה, אז תמותו. אוקיי, איי. אוקיי, הנה מתקפה משולבת של מחבלים מתאבדים ומה לא. אנחנו ממשיכים ולנסות למנוע את הדבר הזה. אגב, להיהרג פה נורא נורא קל, צריך לשים לב. הופה, וואי, הוא צריך עד להורג, תראו איזה טירוף. אוקיי, בואו נתקדם. מי יורה? תמות, כמה אנשים הם עורקים פה, פשוט על ימין ועל שמאל. אוי, אני פצוע, אתם רואים איזה קל להיפצע? אני מתחבא מאחורי, מה שאני אוהב, את הדינמיקה שבה מתחבאים, לרוץ, ליפול. אוי, שיט, פצצה. הנה שוטר מנסה לעזור למי שיש פה נשק אחר. בוא ניקח נשק. מחבל מתאבד! לרוץ, אך, הוא התפוצץ. הזוי. טוב, לפחות גנבתי להם נשק, כי אקדח כנראה זה לא מספיק. וואי, זה נשק טוב, ניקח אותו גם במקום האקדח. אנחנו נוכל להיות, מה זה, בסגנון מג, אה? אנחנו צריכים, למטה? יאללה. אוקיי, הוא סגר את זה.
קיצור, התקפה כזאת, לכו תעצרו מה שנקרא. אומייגאד, אנשים מתפוצצים בכל מקום! איפה הרעים? איפה הרעים? יש לנו פה שוטר שנפגע. אומייגאד, לאן? לאן? אומייגאד, איך אני לא מת? אני לא יודע, אבל מחבל מתפוצץ. הם ממש מולי. טוב, יאללה. דרכנו נשק וקדימה. עכשיו אנחנו יכולים להתקיף. נשק כזה מאוד חזק. או, יאללה, בוא נעיף את הדיבריז ו... אופה. אוי. תראו איזה גרפיקה, מדהים. מי זה? מי הרג אותו? פרייס! אי חמוד. אבל אני חייב להגיד שהם עשו לו משהו עם ה... הוא כזה מתוק פתאום, הוא נהיה כמו סבא חמוד, תראו. הוא כבר לא נראה כזה עצבני כמו שאנחנו רגילים. אני רוצה להראות לכם את פיקדילי סקוור, אם אפשר לראות את זה. איפשהו, או לפחות עוד איזה דקת משחק כזה. משחק באמת, מציב אתכם במצבים, אני חייב להראות לכם את המצב הזה למשל. איך צריך פתאום לקבל החלטות מהירות בשביל להציל את הרוב. אוקיי, בואו. איך אני מת על קפטן פרייס. הנה, יש לנו מישהו ששם עליו פצצה. אוקיי, אנחנו צריכים לנטרל אותה לכאורה. ואז אנחנו מסתכלים ש... אי אפשר כי זה נעול. ונשאר לנו כמה שניות. בוא נראה. שש שניות, מה אתה עושה? אין ברירה. אין ברירה. הדרך היחידה להציל אותנו זה על ידי לעשות את הקרבה הזאת. כי אחרת, גם אנחנו וגם כל החבר'ה שהיו שם היום איתי. תראו איזה משחק מטורף. אאוץ'. קפטן פרייס, אני אוהב אותך. וואו, תראו איזה יופי. עכשיו נו, נראה קצת פיקדילי, או שלפחות תנו לי להרוג עוד איזה מישהו לפני שאנחנו מחליפים משימה. תראו איזה יופי. וככה אני וקפטן פרייס נהיינו חברים. אוקיי, טוב, עכשיו אני הולך ללכת על משימה אחרת. אתם יכולים בינתיים לראות את כל הנזק שקרה פה, איך מטפלים בזה, המון המון הרוגים והכל. עכשיו אנחנו מדברים על משהו נורא מעניין. אני רוצה להקפיץ אותנו ישירות לאיזושהי משימה שבו אנחנו מחסלים מישהו כמו מאוד מזכיר מנהיג דאיש, אוקיי, שנקרא דה וולף, שהוא מתחבא באיפשהו בערים באורזקסטן. אבל אני חייב להגיד משהו, אין קשר בין שני הדברים, אבל זה מדהים עד כמה הם דייקו. היום כשאני מצלם את הסרטון, וברור שהסרטון יעלה עוד לא יודע, עוד כמה ימים, אבל נכון להיום, לפני 5 ימים חוסל מנהיג דאיש, אוקיי? ואיך הוא חוסל? אנחנו ראינו אמריקאים נוחתים ומסוקים באמצע הלילה ופושטים עם ראיות לילה ככה למתחם שלו. יש שם הרבה נשים וילדים, הם מחסים את כל השמירה שלו, ואז הם בעצם רוטפים אחריו בתעלה, וכשהם תופסים אותו הוא היה מלא, הוא היה עם חמר, עם חומר נפץ עליו, והוא התפוצץ איתו, עם אשתו, עם 3 ילדים, מי ש... יודע מה היה שם. קטע מדהים שאיפה שאנחנו הולכים לצוד עכשיו את ה-The Wolf, המשימה כל כך דומה The Wolf Den, שזה פשוט עשוי, כי כאילו אתה, אין קשר בין הדברים, אבל כנראה שהסנריו הזה כל כך אמיתי היה שזה באמת קורה. אנחנו תכף תראו, נוחתים באמצע הלילה במסוקים למתחם סגור, שם אנחנו צריכים לחסל את המחבלים, יש מלא נשים וילדים, ו... ואנחנו צריכים לעבור דרך תעלה, אבל שם זה לא נגמר בתוך התעלה כמו שהיה בחיים באמת, אלא אנחנו יוצאים ומוצאים אותו בחדר גם עם חגורת נפץ עליו. זאת אומרת, זה מדהים כאילו כמה המשחק הזה הוא ריאליסטי. והנה אני רוצה להראות לכם את המוד הזה. עכשיו למשחק הזה יש מלא מודים של משחק, ראיתם כרגע בלגן מה שנקרא. אוקיי, תראו איזה חושך, אני שם נייט גוגלס. בלגן והרבה קצב. פה למשל יש קצב מהיר, אבל אתם יכולים לראות שהכל בראיית לילה והכל שקט, ויש אפילו משימות שהן מאוד מאוד איטיות, שאתם צריכים פשוט ככה להוריד פה מישהו, שם מישהו, אם יגלו אתכם אז נהיה בלגן. עוד מודים של משחק זה שאתם בתור משחקים את פארה המפקדת של המרד, משחקים אותה, הנה מחבל נכנס מעבר למבנה, ואתם בתור ילדים, כן, בזיכרונות שלה, צריכים להתמודד עם חייל רוסי שהרג את אבא שלהם. לא, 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 לא. אופה, מי עוד? איי, הנה, טוב, נלחצתי קצת, אבל הנה הורדנו 2 מחבלים. אוקיי, אישה... למה? ככה, הרגתי אותה לידי, כי תראו איזה נורא זה.
אז רגע בוא נעשה ככה. אז הריאליזם מטורף. יש עוד מוד של משחק שאתם פשוט צריכים בלי ירי, כן, פשוט להתחבר למצלמות אבטחה ולהגיד למישהי איך לברוח בזמן שיש כל מיני פטרולים של מחבלים. אופה, תראו איזה יפה כל הדברים הקטנים. אוקיי, זה חבר'ה שלנו, כמעט יליתי עליו. אוקיי, אנחנו מתקרבים למבנה, הנה מדליקים את האור, תראו איזה יופי. אוקיי, בואו נתקדם. אהה, מישהו ירה עלינו. יש! פגעתי בו. בואו נראה. אפשר לאט לפתוח ואפשר להתפרץ. פעם פתחתי לאט. אוקיי, אוקיי, אוקיי. מי ברח לשם? לא, נו די. לא בא לך להרוג נשים וילדים. אוקיי, זאת הדרך פתיחת דלת מספר אחת. ומה עוד? גם פה יש משהו מעניין? לא. יאללה, בואו נתקדם. קדימה, מה פספסתי? אה, אוקיי. אפשר לקחת תמיד את הנשקים, זה כיף. אוקיי, בואו נראה. הוא פדלת רצינית. אה, רגע, עדיין יש אור כאילו. אבל אני צריך להוריד את האור, הנה. איפשהו... פה. אני כמובן, בגלל שמשחק הזה כיפי, לא יכולתי להפסיק לשחק עד שלא סיימתי את המשחק, באמת. כאילו, משחק ברמה מאוד גבוהה, כל כך הרבה כיף. אוקיי, הנה אנחנו עולים למעלה ומנקים בית אחרי בית, חדר אחרי חדר. המשחק נותן לכם גם אופציות, למשל לא במשימה הזאת, אבל יש משימות אחרות שאתם יכולים לבחור אם אתם יכולים להיכנס לבית א' קודם ולבית ב' קודם. נותן לכם יותר שליטה, גם טיפונת על הדיאלוג, לא יודע אם זה באמת יכול להשפיע איכשהו על המשחק. אופה. לא יודע אם זה באמת יכול להשפיע איכשהו על המשחק עצמו, אבל יש לכם... זה מפתיע. אבל יש לכם דיאלוגים שאתם יכולים להגיד, הנה ככה פורצים דלת, רק שפה החבר'ה שלי. בדיוק, מדברים על מי מת, מי חי, ואנחנו מתקדמים ככה בתור צוות. אז זה פחות או יותר משחק. אני חייב להגיד שבאמת טונה של הנאה, גם מבחינת גרפיקה, גם מבחינת הדינמיקה של המשחק, הכל נראה כל כך אמיתי, הסאונד מעולה. שלום לך. ידיים למעלה, סתם, לא בטח שאני מפגע בה. זהו, זה מבחינת הסינגל פלייר, גם סיפור טוב, גם משחק מדהים, כאילו וואו, אין לי מה להגיד, זה אחד המשחקים הכי כיפים ששיחקתי בהם, ועובדה, יש את המשחקים האלה שאתה משחק ובאיזשהו שלב מפסיק, וזה משחק שלא יכולתי להפסיק עד שלא סיימתי, ויש לכם כל כך הרבה סוגים של לוחמה, גם בחול, גם בשטח פתוח, סגור. ההשתלטות או, או ניסיון להבטח את השגרירות ארצות הברית עם ההתקפה זה פשוט מגדיב, תראו כמה משימות יש, פשוט יפה. עכשיו בואו נדבר טיפה על המולטיפלייר, אוקיי? אני אתחיל מהסוף, אני אגיד לכם שאני פחות נהנה מהמולטיפלייר, אוקיי? אני אקח, יש כל מיני סוגים, יש נגיד 2 על 2, אבל אני אוהב את המשימות היותר גדולות. אוקיי, אז בואו נעשה פשוט קוויק פליי, ולאן שיזרוק אותו אני אזרוק אותנו. מה אני אגיד לכם? הנה, בינתיים הוא מחפש לנו מאץ'. אתם, די בהתחלה אתם מקבלים נשקים די מאפנים, ובלי קוסטימיזציה מאוד מאוד קשה להרוג מישהו, אני לא שיחקתי הרבה מדי. אתם רואים, אני רק לבל 3, רק התחלתי. משהו בדינמיקה שם טיפה מפריע לי. אני אגיד לכם, המקור השוואה שלי הכי גדול למשחקי מולטיפלייר זה הבטלפילד, ואני עדיין משחק בטלפילד 1 כי אני כל כך נהנה, גם בטלפילד 5 מעולה כמובן, אבל משהו פה בדינמיקה, תראו, זה נורא נורא מהיר, זה כיפי בקטע הזה, גם אתה הורג בקלות ונהרג בקלות שעושה את זה די ריאליסטי, אבל משהו במשחק הזה טיפונת מפריע לי, יש מקומות שאתה יכול פשוט לשבת ולצלוף בחבר'ה שעושים ריספון אם אתה תופס מקום, אני אקח הסולט כרגע. הנה, הנשק שלי אפילו לא יכול להיות פול אוטומט כרגע, אלא רק על על ברסט של 3 כדורים, אבל בטוח עם הזמן אפשר לשדרג. יש כמה בעיות שאתם לא ממש יכולים לבחור את המפה שאתם אוהבים, אתם לא יכולים לדלג על מפות שאתם לא אוהבים, יש כמה מפות מוצלחות ויש כמה מכות פחות, מפות פחות. ועכשיו זה פשוט אפילו לא... אנחנו צריכים להגיע לקארגו קונטיינרס? איזה מגניב. כאילו, יש מלא מודים של משחק, הנה התחלנו, יש בלאגן. בוא נראה כמה מהר יהרגו אותי. אוי! לא, לא, זה לא הכפתור הנכון! שיט. קורה. Open door.
יאללה, בואו נראה. בטעות נפטרתי מכל הרימונים שלי, אה? אז זהו, יש לי שני כפתורים, אחד שאני יכול להתחבא ככה מאחורי משהו, ואחד שזורק רימון. אני מתכנת את הכל על העכבר שלי כמו שאני אוהב. אוקיי, זה אחד משלנו. אז איפה האויבים? תכף בטח אני אקבל איזה כדור בגב כמו בכל המשחקים בסגנון כזה. תמות! שיט. אוקיי, אני אקח את הנשק שלו, כי בדרך כלל הנשק שלי תמיד פחות טוב. הנה, זה נשק פול אוטומט, שזה טוב. מה אני אוהב במשחק? אגב, אחד הדברים הכי טובים שיש במולטיפלייר הזה, שאפשר להסתכל על המצלמה של איך שהרגו אותך. איך? אבל יריתי בו. והנה, אתם יכולים לראות את האויב לרגע, ואיך הוא הרג אותי. אני לא מבין איך לא הרגתי אותו, אבל לא משנה, גמר אותי. צריך לאסוף דוג טאגס, וזה מה שנותן נקודות. סבבה. ואני לא מצאתי את האופציה, אבל בגדול אפשר, אחרי שהורגים אתכם, להתנסות סיבוב אחד עם הנשק של מי שהרג אתכם, שזה גם קטע מאוד מאוד יפה. אתם רואים, מאוד מהיר, מאוד דינמי, וכל מי שאתם הורגים... אני יכול לקחת חזרה את האלה שלו, כי הוא מת? אוקיי, לקחתי. אז חסכתי לנו נקודה. מצוין. לקחתי את הנשק שלו. היה שם מישהו? או שאני חלמתי את זה? גופות בכל מקום, אני רואה שהמשחק בעיצומו. אוקיי, זה לא מקום טוב להיות בו. זה בכלל קיל בוקס מכל הכיוונים. נו, איפה האויבים? God damn it. תמות. מצוין. הנה, בואו ניקח את הנקודה. ה! אוקיי, זה מי שלנו מישהו? היי, זה שלנו? איפה הוא? תמות! לא! לא, דווקא עכשיו! זה מה שנקרא. אתה לא מחשב את כמות הכדורים, והנה זה מה שקרה. תראו אותי עכשיו מגיע פה, מנסה לראות עליו, הייתי לוקח אותו. יאללה, הריגה אחרונה וזהו. אבל אני אגיד לכם, כאילו, אמנם כיף, באמת, הנה עכשיו צברתי קצת ניקוד ויש לי אמה בוקס. אם אתם הורגים כל מיני חבר'ה ברצף, גם מקבלים כל מיני בונוסים. כרגע לא צריך אמה בוקס, כי אני רק חזרתי לקרב, ולא נראה שמישהו באזור הזה, נתה, תמות. יש. קינג סלייר, אני חייב את הנקודות. החלקה ו... בואו נחפש לנו עוד קורבן. יש! תמות גם אתה. בואו ניקח את הנקודות שלו. לא, הוא הציל אותו. הרגו אותי. טוב, בכל מקרה, משחק דינמי הוא עדיין כיפי, אני לא אומר שלא, אבל יש פשוט כמה בעיות שאפשר לדבר עליהן, וסליחה חבר'ה שאני עוזב אתכם באמצע הקרב. ליב גיים. הקטע שאתם לא יכולים לדלג על מפות זה אחד הדברים שהכי מפריעים לי אישית במשחק הזה. עכשיו עם הנשקים, עם הזמן, אנחנו יכולים באמת לעשות כל מיני אפגריידים, צריך להגיע ללבל 4 בשביל להתחיל בכלל לעשות קוסטומיזציה לנשק, וזה די מהיר, עולים בשלבים לפחות בהתחלה. בסופו של דבר, הסיכום שלי שזה משחק מאוד מאוד כיפי, מאוד מאוד מומלץ, מת על המשחק הזה, באמת, כאילו, עובדתית לא יכולתי להפסיק עד שלא סיימתי אותו. משחק פשוט ענק, מי שאוהב את הז'אנר של השוטרים, בהחלט, בהחלט, יאהב לשחק במשחק הזה. אז חברים, רציתי לשמוע מה החוויות שלכם מ-Call of Duty, ומה המשחק Call of Duty הכי אהוב עליכם עד המשחק הזה. תספרו להכל בתגובות למטה. אם אהבתם את הסקירה שלי, שימו לייק, תרשמו לערוץ אם אתם מדי לא רשומים. כאן אתכם מיגל מיגל סמטויס, תודה שהייתם איתי, וניפגש בסיקור הבא. ביי.